ביקורת זה אחד הדברים הנפלאים שיש בעולם. לבקר, לראות מה בסדר, מה לא בסדר. אדם שלא עושה מאזן עם עצמו כשיש לו חנות או עסק, זה מתכון להתרסקות. הוא יכול לחשוב שהוא מרוויח, נכנס כסף, אבל הוא לא שם לב כמה יוצא. אז יכול להיות שהוא מכניס כסף, אבל הכסף הזה לא מספיק לשלם לסחירות ולפועלים ולסחורה, אז הוא מקבל כסף, אבל יכול להיות שהוא עובד, לא רק שהוא עובד בחינם, הוא עובד וגם עוד משלם. לכן אם הוא לא יעשה מאזן, לא יעשה ביקורת, בדיקה, לראות אם זה שווה להמשיך להחזיק את העסק או לא, זה חבל על הזמן. למדינה יש מבקר מדינה, באוטו, בכל רכב יש לוח בקרה, מראה לך כמה דלק, מה קורה מצב השמן, מה קורה מצב היום, אפילו אומר לכם יש אוויר בגלגלים, הכל. למה? אדוני, אתה צריך לדעת מה קורה, שלא תגיע לידי סכנה. שלא לדבר על מטוסים, על אוניות, על חלליות בכלל, כמה שהדבר הוא יותר גדול ויותר עוצמתי ויותר יש בו חשיבות וסיכון, הלוח בקרה שלו יהיה הרבה יותר גדול. כי שם אסור לטעות, כי טעות אחת זה חיי אדם. אז אותה אני שואל, אם לכל דבר בעולם יש מבקר וביקורת ומקום לראות איכן אני אוחז, ייתכן שיהיה דבר כזה רבותיי, שאדם יחיה בעולם כל כך גדול, כל כך מסובך, כל כך מורכב, בלי ביקורת, בלי בדיקה עצמית, לראות איפה אני, מה אני, למה, מה אני, מה הייתי, מה אני בסדר, אני לא בסדר, אני עושה את המוטל עליי, אני באמת עומד בחובות המוטלות עליי, או שאני סתם, תוכן מים. כל השנה אנחנו יושנים בזה, אבל כשמגיע חודש אלול, זה זמן של אורו ישנים מתרדמתכם. זה לבדוק, לעצור ולעשות חושבים, לעשות ברקס, להגיד רגע, חישוב מסלול מחדש, מה קורה איתי? מה קורה עם החיים שלי? מה קורה עם המטרה שלמענה נשלחתי? הזמן הולך, חולף, זז, עוד יום, עוד שבוע, עוד חודש, עוד שנה. אני מתבגר, אבל חוץ מהגיל, אני נשאר אותו דבר ואולי אפילו יותר גרוע. כי אם אין אתה עולה מעלה מעלה על כורכך, אתה יורד מטה מטה, ואדם לא מרגיש. הוא לא מרגיש שהוא מתדרדר, הוא לא שם לב לזה. ואם אתה לא תעצור לעשות לעצמך מה שנקרא צ'קינג, בדיקה, אתה בבעיה. אתה בבעיה, אנחנו בבעיה. לבדוק ולבדוק, לחזות, אומר דוד המלך, לחזות בנועם השם ולבקר והיכלו. כולם שואלים, מה זה לבקר בחלום? מה, אתה בא לבקר בבית כנסת? מה בית כנסת זה מוזיאון? מה זה לבקר? מה זה לבקר בחלום? אז יש לזה הרבה פירושים. אחד הפירושים של לבקר בחלום, שאתם יודעים שאדם מבקר באיזה מקום, באיזה בית כנסת, נגיד הוא הגיע לרומא, יש בתי כנסת עתיקים, ווואו, הוא מתעלף. אז וואו, זה עשה לו איזו הרגשה של קדושה, והרגשה של התעלות והתרוממות. הוא לבקר בהיכלו, כאילו דוד המלך אומר, הלוואי שכל פעם שאני אכנס לבית כנסת אני ארגיש את ההתרגשות של הפעם הראשונה. זה הוא לבקר. שאני ארגיש כל פעם כמו מבקר, כמו שהמבקר פעם ראשונה שרואה מתפעל, אני לא אתרגל. אבל רבותיי, אני חשבתי, הוא לבקר בהיכלו, מי שרוצה להגיע לכלל ביקורת עצמית, זה רק בהיכלו. רק בתוך בית מדרש. אם פגע בך מנובל זה מושכו לבית המדרש, דעו לכם רבותיי, המקום היחידי שהאדם יכול להתעורר ולהגיע לידי ביקורת זה, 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 זה כותלי בית המדרש. זה כותלי בית המדרש שיוכיחו. מי יכול להוכיח אותך? כותלי בית המדרש שיוכיחו. הם יכולים להוכיח את האדם ולהגיד לו, אדוני, מה קורה איתך? על כן יאמרו המושילים, בואו חשבון תיבנה ותיכונן עיר סיחון. על כן יאמרו המושלים, אמרו חזלו, אלו המושלים ביצרם. אלה המושלים, זה המושלים האמיתיים. בואו חשבון, בואו ונחשוב חשבונו של עולם. נחשב הפסד מצווה כנגד שכרה, ושכר עבירה כנגד הפסדה.
ואם אתה עושה כן, תיבנה ותיכונן, תיבנה בעולם הזה ותיכונן לעולם הבא. זאת אומרת, רבותיי, שבלי ביקורת אי אפשר להגיע לכלום. בלי ביקורת, בלי בדיקה, בלי מעקב, אי אפשר להגיע לכלום. תראו, תינוק שנולד עובר טיפת חלב, מעקב, העקומה שלו לא מדויקת, הוא לא גדל כמו שרוצים, ההתפתחות שלו, התפתחות דידקטית, שמידקטית, מה זה כל הדברים האלה? עוקבים, יודעים, יש... מה הוא צריך לאכול בגיל הזה, מה הוא צריך לדעת בגיל הזה, מה הוא צריך ל... מתי הוא צריך ללכת, מתי הוא צריך לדבר. ברגע שלא, אז מבינים, בוא הנה משהו פה לא בסדר, צריך לראות מה עושים. ביקורת, מבקרים לילדים, מי שזה יודע, ילדים עוברים ביקורת כשהם קטנים על הרגליים שלהם, הרבה פעמים הרגליים מקומות, ועכשיו אפשר לתקן את זה הרבה יותר בקלות מאשר שהוא גודל, אחר כך זה בעיה. יש פרסומות כל הזמן בקופת חולים על בדיקת עין הצלה אצל ילדים. זה עכשיו מטפלים בזה צ'יק צ'ק, אחר כך זה כבר בעיה. כל מיני דברים שאם תתפס אותם בזמן הנכון, הרווחת. ושנייה, שנייה אחת קודם, אני לא מדבר על שעה אחת קודם, יפה שעה אחת קודם, לפעמים שנייה אחת קודם יכולה להציל. רבותיי, אנחנו לא מבינים מה זה העניין הזה של זמן. לתפוס אותו ולהרוויח אותו. לתפוס אותו ולהרוויח אותו ולעשות באמת לעצמנו, רבותיי, סדר בראש. ולדעת מה אני, קודם כל לדעת מה אני רוצה מעצמי. אחד הדברים הכי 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 חשובים בעולם זה קודם כל להציב מטרות. מה אני רוצה מעצמי? אדם בלי מטרה, רבותיי, אני קורא לזה אדם אבוד. מה המטרה שלך בעולם? שאל אנשים, מה המטרה שלך בעולם? לא יודע. למה נולדת? לא יודע. באתי לעולם, לא שאלו אותי, הוא ישיר לך. למה, מה אתה עושה פה? לא יודע, הביאו אותי, לא יודע, למה? ומה אתה החליט? גם לא יודע. אז למה אתה חי? לא יודע. ולמה אתה מת? גם לא יודע. רבותיי, שאלת החיים זה אחת השאלות הכי קשות בעולם, שתשאל כל בן אדם שאין לו מושג בתורה, רבותיי, זו שאלה שגורמת לאנשים לקפוא במקום. אח שלי, ספר לי, מה תחליט החיים? תחליט? מה, לא יודע. לאכול? לא, לא יכול להיות. לשתות? מה לא יכול להיות? וודקה? מה? מה, מה, בוא ספר לי. שחק לאפים? לא יכול להיות. לעבוד? זה בכלל לא יכול להיות. לא, לעבוד לעולם. לא רוצה. מי רוצה לעבוד? ספר לי, ידידי, אני רוצה להבין. בוא ספר לי במילה. לאכול. אתם יודעים, אמרתי לכם, סביב רשעים איתה לחון. למה אתה אוכל? שיהיה לי כוח. שמה אתה צריך כוח, בן אדם? שצריך לעבוד. למה אתה צריך לעבוד? שיהיה לי כסף. למה אתה צריך כסף? שיהיה לאכול. למה אתה צריך לאכול? בשביל לעבוד. למה אתה צריך לעבוד? בשביל... אתה משוגע לגמרי. אתה משוגע. בוא תספר לי, אדוני, מי צריך חיים? רבותיי, השבוע שמעתי בחור מדבר, אני מוכן לעבוד 14-15 שעות ביממה, העיקר כסף. מה נשאר אחרי 14-15 שעות שחזרת מהעבודה? מה נשאר בחיים? אתה עייף, אתה רעב, אכלת, שתית, הלכת לישון. אח שלי, סוס חי הרבה יותר טוב ממך, בהמה, פיל, לא יודע מי שאתה רוצה, חמור, כמה שעות ביום יעבוד? 6 שעות. אנשים אומרים, עוברת כמו חמור. הלוואי שתעבוד כמו חמור. חמור עובר 4-5 שעות, 6 שעות, בעל הבית, אומר, קראתי אותו. מרגע הוא במראה, אוכל, מתגלגל על הגב, גרד. אתה אבל לא זז. ספר לי, אני רוצה לדעת, רבותיי, תכלית חיים מהי. אתם יודעים, אני שואל שאלה, אתה אהבל, בסדר? נולדת דפוק, לא שאלו אותך, הביאו אותך לעולם. למה אתה עושה את העוול הזה לבן שלך? למה אתה מביא גם ילד? אני רוצה ילד. אתה אגואיסט, אתה חושב על עצמך. אתה רוצה ליהנות, אתה מביא ילד. ומה איתו? מסכן. מה עושים פה? אני לא יודעת, איזה עולם גדול. מה עושים פה? אין לך מה להוריש לבן שלך. רבותיי, תדעו, ברור, אין לך שום סיכוי. אם הילד היה יכול לפתוח את הפה, היה לו קצת שכל, ולא מבלבלו את המוח עם טלוויזיה, הוא היה עוצר ושואל לך, אבא, מה אני עושה פה? מה אתה עושה פה? אני לא יודע. אני אגיד לך את האמת, גם אני באותה בעיה. אז למה עשית לי את העוול הזה, אבא? זה לא אבא, זה אהבל. אתה לא נורמלי. בן אדם, אני שואל שאלה, רבותיי, זה לא שאלה שלי, זה שואלת בעל הסולם. אומר, איך אתה מסוגל לעשות דבר כזה, להביא בן אדם עוד אחד לעולם, לא עוד אחד, עוד 2 או 3, בן, בת, והם לא יודעים למה הבאת אותם לכאן. אני לוקח בן אדם אותם מהרחוב, אחרי שאתה לפה, למה הבאת אותי לפה? לא יודע. אומרים, אתה לא נורמלי? מה אתה רוצה שאני אעשה פה?
לא יודע, תראה, מה שאתה רוצה. למה הבאת אותי לפה? אתה לא נורמלי. רבותיי, זה לא מהרחוב, פה הוא יכול לצאת החוצה. פה מי שנכנס לא יוצא. אין, מה, הוא ימות? הוא מפחד גם מהמוות. גם אחד הדברים המתוסכלים שיש לנו בראש. אתם יודעים, בן אדם אומר, תנא באבות אומר, על כורחך אתה נולד, על כורחך אתה נוצר, על כורחך אתה נולד, על כורחך אתה חי, על כורחך אתה מת, על כורחך אתה עתיד ייתן דין וחשבון. אז אומר ככה, אומר הגאון מווילנה, תראה, בן אדם יבוא יגיד, אני בשמיים, יש לי תשובה לקדוש ברוך הוא. הם יגיד לי, למה חטאתי? הוא בעיה שלך. על כורחך אתה נולד, אתה הולדת אותי, אני לא רציתי לבוא. זה על כורחי, נכון? זה היה בעל כורחי, שאלת אותי? לא. באתי לעולם, לא שאלו אותי, ככה הוא אמר. שיר מפורש, בנו של עולם. שאלו אותי? לא שאלו אותי. אז עכשיו אני אומר לך, אני אומר לך, לא טוב לי בעולם. אתה הבאת אותי על כורחי, כתוב מפורש במשנה. רגע, המשנה מקובלת בשמיים? בוודאי מקובל. יופי. אז על כורחך אתה נולד. אז מה אתה רוצה ממני? פטרו. וגם מבין לה, יש משנה שאומרת במסכת בבא בתרא. אם אדם יש לו חצר, ולחבר שלו גם יש חצר, אז זה שתי חצרות. עכשיו, החצרות היו מגודרים, אבל לא לגמרי, וחבר בא, אני באתי וגדרתי את החצר שלי, וביקשתי מהשכן שישתתף איתי בהוצאות, אז אמר, לא מעניין אותי מהחצר שלך, אני לא רוצה להשתתף בהוצאות של הגדר. הוא פטור. אבל אם הוא הלך והשלים את הגדר הרביעית, אדוני, אתה משלם גם על זה וגם על זה. למה? אתה הוכחת שכן נוח לך, למה סגרת? אומר הגאון מבין לה, זה משנה שמחייבת את הרשעים. למה? אומר כשבחו, תראה, אתה אומר שעל כורחך אתה נולד, נכון? רגע. ועל כורחך אתה חי! רגע, שאלה לי לך, אז למה על כורחך אתה מת? למה אתה מת על כורחך? הרי נולדת על כורחך, נכון? זאת אומרת שאתה לא רוצה לחיות. אז למה כשהלכת למות אמרת, לא רוצה למות! אתה רוצה לחיות. אתה גדרת את הגדר הרביעי, תשלם על הכל. הוא אומר, משל, גם מגיד מדובנה, אומר משל, למה הדבר דומה? היה איזה אחד, היה לו מסכן, ארבעה בנות. שתיים, היו ברוך השם בסדר, התחתנו, שתיים ברכה ושתיים כללה. מה זה כללה? היה פעם איזה תימני אחד, מישהו סיפר לי, היה איזה תימני אחד, הייתה לו בת קטנה. אמר לו, איך קוראים לה? אמר לו, בחוגותיי. שם של פרשת שבוע, בחוגותיי. אמר לו, למה בחוגותיי? אומר, קטנה ומלאה כללות. אז זה גם היה לו שתיים בחוגותיי בבית, לא אחד. שתיים בחוגותיי. שתיים מלאות כללות. אחד, הייתה מכוערת, ירחם השם, ישמור ויציל. זה לא חיור כבר. זה זוועה. אין משהו אחד לשים את הראש ולהסתכל בלי להזדעזע. איך הוא יחתן אותה? מי יתחתן דבר כזה? אפילו לא יודע מה, לא ייקח דבר כזה. והשנייה, הייתה נראית בסדר, אבל הפה שלה מלוכלך, היא רק מקללת. אימא שמך, תמות. איך שאתה קם בבוקר, אינשאללה, תחנק. אי אפשר לחיות עם דבר כזה, מקללת אבא שלה, את אמא שלה, אין, קללות בפה שלה. לא יודע מה לעשות. ומת להתפטר מהצרות האלה, לכו די מהבית, אבל מי ייקח אותה? יום אחד בא לו איזה שדכן, אמר לו, כבוד אדוני העשיר, יש לך מלא כסף, אבל מה שווה החיים שלך, תראה איזה בנות. אתה מוכן לתת לי 250 אלף דולר על כל אחת? אם אני אביא לך חתנים? אמר לו, 300. 300? אמר לו, יש שתי חתנים. אתה משוגע, אתה, איפה יש לך שתי חתנים? קודם כל תתחיל לי אחד, אני לא יודע אם תצליח. אמר לו, שתיים, תפור עליך. לזאת שמקללת, תביא אחד חרש. אם קללת, הוא עושה. תחתנו. לזאת שהיא חוערת, תביא לאחד עיוור. לא יודע איך היא נראית בכלל. איזה אישה, הוא אומר לו לאבא, החרש עושה לו, והעיוור עושה לו, יופי, שילם לו 600,000 וזה הלך הביתה, מבסוט, חביבי עשה קופה. במשך הזמן, אלה חיים ביחד. היה איזה שכן, עינו הייתה צרה בו, למה הוא מצליח ככה, עם מחה, סמובן לזה, איך הצליח ככה להשתחרר עם שתי ילדות כאלה, מכה אחת, קופה? היה גם עשיר. אתם עשירים, יש להם לפעמים כאלה מלחמות סמויות. לא הוא עשה. הלך הביא איזה רופא, מומחה גדול, אמר לו, תשמע, אם אתה מרפא לי את העיוור הזה ואת החרש הזה, מה שאתה רוצה. אמר לו, מלידה, אמר לו, לא. אמר לו, זה המזל שלך, אני מרפא אותם.
קרא לעיוור. אמר לו, תגיד, אתה רוצה להיות בריא? מה לא כן? בטח, מי לא רוצה לראות? אמר לו, בוא, יש לי פה מנתח, ינתח אותך, וואלה, אתה תהיה מבסוט. הביא אותו, ניתח אותו, וואלה, בן אדם רואה, מבסוט, איזה חיים, שמש, ירח, כוכבים, אז זה עולם, מבסוט. טוב, אמר לו, אדוני, תדע לך שזה לא בחינם, אתה צריך לשלם. הוא גם היה, עשה את מה שעשה, אבל בשביל מטרה נבזית, אבל הוא רצה גם כסף. מה, לפחות אני אספוג חלק כמו שישלם. אמר לו, נראה, נראה אחר כך. הוא אומר, נראה אחר כך, אתה רואה, לא? נראה אחר כך, הלך הביתה, פתח את הדלת, הוא רואה איזה עקביש כזה באב, פותח לו את הדלת. מי את? אם אתה מפגר, מה זה מי אני? אני אשתך. אשתי מתכוונת לשעבר. אני דבר כזה לא חי עוד דקה. וצעקות, כללות, בבבם, ממי מתגרשו? ההוא בא, אמר לו, יא חביבי, בוא הנה, עכשיו תשלם שאתה רואה. אבל תשלם, לא משלם לך כלום. בגללך התגרשתי. אתה מה עשית לי? אין כסף. טוב, מה הוא חרש? גם ריפא אותו. שומע צלילים, ציפורים, ציוצים. תשלם, אבל נראה אחר כך. בא הביתה, דופק בדלת, יבח שמך, תשרף, תחנק, תמות, היום, גם לא עוד דקה. פותח את הדלת, מה את מקללת? סתום את הפה שלך, חתיכת בהמה, סוס, חמור, גמל, כל הספארי זרקה עליו. אמר לה, יבח שמך, הוא עונן לה, היא עונה לו, כלב, סוס, חמור, פרה, כבשה, איזה כללות, יבח שמך, תחנקי, חרב היום שנולדת. והיא מקללת אותו, ואת תשאל, אבא שלך, אמא שלך, דוד שלך, בקיצור סרט. אני היום זורק אותך לכלבים, שאמא שלך תזרק לכלבים. הלך, גירש אותה. אבא אמר לו, אדוני, שלם לי. אמר לו, זה שלם לך, הרסת לי את הבית, חרב בית הקטה. בגללך נחרב ביתו, שלא שמעתי, היה טוב. עכשיו, זה לא יודע מה לעשות. בואי נה, הם באים טענה. הלך לשופט. מגיע לשופט. שופט אומר לו, מה קרה? הוא מספר לו, אדוני, אני ריפיתי את שניהם, הבאתי בוא נה, ניתח אותם בבן אדם, אני צריך לשלם עליהם. אמר לו, לא, הם אומרים שהם לא רוצים לשלם. תביא אותם. כן, אדוני, החרש, החרש השומע. איך זה יכול להיות שריפא אותך ואתה לא רוצה? הוא אומר, הוא הרס לי את החיים. אמר לו, במה? הוא מספר לו. אני הבנתי, טוב. אז אם כן, אומר לו השופט, תמתין שנייה, ואתה? אומר לו, גם הוא הרס את החיים, אומר לו, למה? הוא מספר לו שאשתו הייתה מכוערת וכו'. אז הבנתי, זאת אומרת, האיש הזה עשה רע לשניכם, נכון? אדוני הרופא, אתה יכול להחזיר את האיש הזה שיהיה עיוור ואת זה שיהיה חרש? אמר לו, בטח, בשנייה. טוב, תחזיר אותו. לא, לא, לא. זאת אומרת שאתם כן מרוצים. תשלמו. זה אומר, המגיד מדובנה. אדם אומר, אני לא רציתי. תגיד לי, שהיית חי, היית מוכן למות? לא? זאת אומרת שיש לנו הסכמה. יש הסכמה תשלם על הכל. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. רבותיי, אנחנו נמצאים בעולם נכון, כשבאת לא שאלו אותך. אתה צודק. על כוח אתה נולד, על כוח אתה נוצר, על כוח אתה נולד, על כוח אתה חי, אנחנו הכל בסדר. אבל תדע דבר אחד. כל הקטע הזה שכוחך, כוחך, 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 זה רק מתחיל מדבר אחד. שאתה באמת לא מבין את מטרת חייך. כשאתה תבין למה נולדת, למה בורא עולם יצר אדם, ברוך אתה השם יוצר האדם. תגידו לי רבותיי, בורא עולם עושה יצירה חס ושלום לשווא? עכשיו בראת כל בני אדם סלע, יש דבר כזה? השם ברא את העולם סתם. אשר יצר את האדם בחוכמה וברד, איזה מערכות יש בגוף שלנו, איזה גוף חכם ומתוחכם, איזה מערכות ותתי מערכות והגנות ותתי הגנות, והכל כל כך נפלא. כל זה הקדוש ברוך הוא עשה סתם שיהיה פה איזה מכונה שמהלכת על שתיים ותדבר ותקשקש ותעשה הפגנות ותשרוף צמיגים ותבעיר את העולם. בשביל מה צריך בני אדם רבותיי? פילים לא עושים הפגנות. לא ראיתי בחיים שלי הפגנה של פילים, לא ראיתי פיל רופא שמתפטר מהעבודה בגלל רפורמה. לא ראיתי. לא ראיתי פיל טייס שהפסיק דמבו. זה הפיל המעופף, לא התפטר בגלל הרפורמה. הוא המשיך לעוף.
לא ראיתי רבותיי בית משוגעים כמו של בני האדם. אין יצור מטורף יותר מהאדם. מישהו לא מסכים איתי בזה? מחיים שלכם לא תשמעו דברים נוראים ש... עסקה ישר אלף. רבותיי, השקעה של החיים זה מטורף. כמה אדם חי? בוא נגיד 80, 90 שנה, לא משנה. תגידו לי רבותיי, מתוך החיים, כמה זמן נשאר לך ביום? הלכת לעבוד? שכאלה 6, 7, 8 והמחמירים יזהירו כזור הרקיעה ומגיעים ל-10, 12, 14 שעות. כמה זמן נשאר לך לאכול? לישון. כמה זמן נשאר לך ליהנות מהחיים? קצת לנשום, לראות עולם, לדבר. שכאלה שאין להם בכלל. שנהגי מסעיות, רבותיו יודעים כל יום ב-4 בבוקר? כמו אני לא... אני אומר לכם את האמת, אני מסתכל על זה, אני יכול לשגע. ואם יש לו איזה שבוע בשנה חופש והוא הולך טייל, הוא קנה את העולם. בואי נה, תסוס 340 יום בשנה, תגיד לי, שבוע הלכת, הרימו לסוס, נתנו לו להסתובב בעורווה, בחוץ קצת בדשא, הרים רגליים, חזר, חזר להיות סוס. תגיד לי, מה המטרה? כמה בכלל מהחיים של האדם נשאר קצת לנשום? ואתה אומר 80 שנה? מתוך ה-80 שנה, כמה שנים שזה כבר מתחיל הכל לחרוק? אתה לא נשאר צעיר לנצח. מגיע הגיל שאתה פתאום שעושה ככה, אתה שומע, הרגל מתכופף, אי אפשר לעלות חזרה. אך שאתה יכול לדחוף אותי למעלה? אין, יושן, לא נרדם. רבותיי, אתם יכולים לשמוע סקנים שאומרים, הייתה סקנה אחת. היא אמרה לרב, אלוקים לא אוהב אותי. אמר לה, למה? אמר לה, הוא לא שולח את מלאך המוות. ככה היא אמרה לו. אם היה אוהב אותי, השולח אותו מהר. היא לא רוצה לחיות. נאבד הטעם. אוכל. אוכל, זקן, אוכל, אוכל. אין לו טעם בפה. אין לו טעם. כמו שאומר, יפתח הגלעדי. האם את עם? תגיד, אשמע בכל שרים ושרות, זקן כל רעש מפריע לו. שאתה צעיר, פסו, פסו. שים זקן פעם בדיסקוטק. תראה מה קורה לו. תוציא אותי מפה, אני הולך למות. תוציא אותי. תראו זקנים. מי ששכן של זקנים, סובב. למה הזזת כיסא? למה סגרת את הדלת? למה אתה נושם? אי אפשר לחיות לידם, זה בעיה. הם לא עושים את זה בכוונה, שתבינו, הם סובלים. כל דבר מציק להם, כל דבר משגע אותם, מוציא אותם מהאיזון. אבל תגידו לי, תעשו את הפער, כמה זמן אתה זקן? בוא נגיד את זה, 20 שנה אתה זקן, 30 שנה אתה זקן. זמן נשאר לך בחיים, ספר לי, עבדת, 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 עבדת. פעם אמרתי, הייתי אומר להם בהשכרה, פעם היה סטטיסטיקה שבן אדם היה עושה קונה דירה, לוקח משכנתה, קונה דירה בגיל 25, 26. היום הסטטיסטיקה עלתה כבר לגיל 35. פעם הסטטיסטיקה, פעם היו לוקחים משכנתה ל-25 שנה, היום זה 35 שנה. אבל היום בן אדם לוקח משכנתה בגיל 35, קונה בית, בגיל 70 אומר לחבר שלו, תגיד מברוק, מברוק, סיימתי את המשכנתה, סיימת את החיים, אחי, אהבל. רבותיי, אני אומר לכם, מי שלא יושב חושב את מה שאני אומר לכם עכשיו, הוא מפגר. מה, אתה לא עוצר? אני לא מבין, מה? אתה רץ, רץ, אל תהיו כסוס, כסוס שוטף במלחמה. אתה רץ, רץ. עצור שנייה, בן אדם, שנייה. עצור, רגע, בסדר, תמשיך. רק תעצור שנייה. ספר לי, לאן אתה רץ? לשם. לאן? שם. זה הכיוון בערך. אף אחד לא מבין כאן כלום. רבותיי, כולם... אם תשאל בן אדם היום ברחוב, מה אתה אומר אח שלי? מה תכלית החיים? אח שלי הכל בסדר? עבר עליך משהו נשמה? לא, יש לי מטפלים טובים. למה הגעת כבר למצב שאתה לא רוצה לחיות? הפוך, טיפש, אני לא רוצה לחיות טמבל כמוך, אני רוצה לחיות, אתה לא חי. אנשים מפחדים לשאול שאלות. איך אומרים ברחוב? אל תשאל שאלות, שאלות שמשקרים. אף אחד לא מוכן להיכנס לחקירה הזאת, למה אני חי? שיהיה גבר, שערים את היד, אגיד לי עכשיו הרב, יש לי תשובה. אין לאף אחד תשובה לזה. יש רק תשובה אחת. האדם לא נברא עבור מצבו בעולם הזה, אלא עבור מצבו בעולם הבא. ומי שייטיב את מצבו בעולם הבא, ייטיב גם את מצבו בעולם הזה, שתדעו בטוח. למה? כשאדם יודע על מה הוא עמל, על מה הוא עובד, מה התכלית שלו, זה כבר נותן לו שלווה ורוגע. אתם יודעים כמה אנשים מסכנים, הם מפחדים שאם השאלה הזאת תנקר להם במוח, הם יכולים להשתגע.
הם באמת יכולים לצאת מהדעת. לצאת מהדעת. אבל אנחנו רבותיי יודעים שהתורה לימדה אותנו שהקדוש ברוך הוא דרך הטוב להיטיב. הוא ברא את עולמו להיטיב לנבראיו בעולם הזה ובעולם הבא. ומי שחי עם אמונה רבותיי, אז טוב לו פה וטוב לו שם. מי שאין לו אמונה רבותיי, כסף לא יכול לתת לך ביטחון. אל תקשקשו את השטות הזאת. רבותיי, כסף לא יכול לתת ביטחון. כסף לא יכול לתת כלום. כסף לא יכול לתת לך את המשאלות שלך, זה שטויות. הכסף יענה את הכל, אני רק לוחץ על הנון קצת. הכסף יענה את הכל, עושה עינויים לכולם. כולם מתענים כדי להשיג אותו, אבל הם לא מבינים מה באמת הם צריכים להשיג. אנחנו צריכים להשיג שלווה, עושר, נחת, שמחה. אותה הדברים האלה ברחוב, המצרכים האלה לא קיימים בכלל. אל תחפש, אין בשום מקולת. המקום היחידי שיכול לספק לך מילוי אמיתי, מילוי אמיתי, זה בית המדרש, לבקר בהיכלו. כשאתה תבקר, כשאתה תפשפש, תחפש, למה אני חי? המקום היחידי שתוכל לבקר ולעשות ביקורת ולמצוא את זה, זה בהיכלו. שמה ילמדו אותך למה אתה חי. שמה ילמדו אותך למה נולדת, ילמדו אותך גם למה אתה מת. ילמדו אותך שיש נשמה. סוד החיים. בן אדם מת, מת, נגמר. אח שלי, מישהו חזר משם? אתה אומר לי גן עדן, מישהו חזר משם? אתה מכיר את השאלות האלה? אף אחד לא חזר משם. צודק. אח שלי, אתה צודק, אף אחד לא חזר משם. אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה מאוד פשוטה. תגיד לי, אתה אומר שאף אחד לא חזר משם, נכון? אף אחד לא חזר משם להגיד לך שיש עולם הבא. אבל קודם כל כן חזרו. לא ניכנס לזה עכשיו, לכל הסיאנוסים וכל האנשים שמתו מוות קליני. אני לא אכנס לזה בכלל. בגמרא זה מופיע גם מוות קליני, שצדיקים נפטרו וחזרו וסיפרו מה נעשה בעולם הבא. בואו לא ניכנס לזה. אתה אומר לי שמה, שאף אחד לא חזר משם להגיד שיש. יש לך מישהו שלא חזר, שחזר להגיד לך שאין עולם הבא? יש לך ספק אחד למיליון שיש בורא לעולם? ואני אשאל אותך שאלה, יש מציאות שהשם ברא את האדם ללא תכלית? נזר הבריאה, ללא ספק. יש למישהו ספק שאנחנו נזר הבריאה, מטרת הבריאה זה האדם? אנחנו מדברים, אנחנו חושבים, בעלי חיים, הם נועדו לשמש אותנו. מי שלא רואה את זה הוא לא נורמלי. אתה מעליהם, אתה מדבר, אתה חושב, אתה יכול לבנות מהלכים. הוא סוס, היה סוס, נשאר סוס, בהמה, בא, מה? זהו, אומר המהר"ל, בא, מה? מה שיש בזה הוא זה. אין התקדמות ואין ללכת אחורה, זהו זה. אתה אדם? יש לך שתי שורשים, אדם מלשון אדמה לעליון או אדמה. או שתרד למטה הכי עמוק ותהיה בהמי כמו הבהמה, או אדמה לעליון, תהיה דומה לאלוקים. אתה תחליט לאן אתה מושך. אבל אתה צריך לדעת דבר אחד. למה השם ברא אותי כאן בעולם הזה? יש פה מורכבות של שני דברים. יש פה גוף ויש פה נשמה. הגוף והנשמה רבותיי זה שני אויבים. מושבעים, שונאים אחד את השני שנאת מוות. הגוף שונא את מה שהנשמה אוהבת, גוף לא אוהב ללמוד תורה, גוף לא אוהב להתפלל, גוף לא אוהב לקום מוקדם, גוף אוהב לאכול, לשתות, להשתגע, לקפוץ, סמים, נטף, ושחלת חלבנה. גוף אוהב להיות בהמה. זה המהות שלו, הוא בהמה. מה זה גוף? בהמה, כמו סוס. יש הבדל בין סוס לבין הגוף שלך? אותו דבר. הכל אותו דבר. נשמה שהיא מן העליונים, שונאת את מה שהגוף אוהב. היא לא אוהבת עולם הזה, היא לא אוהבת אוכל. זה לא קשור אלי הדברים האלה. היא אוהבת רוחניות, היא אוהבת תפילה, היא אוהבת לימוד תורה, היא אוהבת כל דבר כזה. הגוף והנשמה, רבותיי, חיבור ביניהם זה חיבור בלתי אפשרי. רק בורא עולם יכול לעשות דבר כזה. חיבור בשני הפכים כאלה, לחבר ביניהם. רק השם יכול לעשות. וכשהוא חיבר ביניהם, היה לזה תכלית אחת. מה התכלית? התכלית היא, רבותיי, שאתה תהיה בעולם הזה, בעולם של חומר. הגוף ימשוך למטה, הנשמה תמשוך למעלה. ובוא נראה אותך. בוא נראה אותך, בן אדם. מי ינצח בתחרות הזו? האם הסוס הזה ינצח? או הרוכב שזו הנשמה תנצח? תדע לך, יום אחד אתה מת, אתה לא תמות לעולם. אותה אני רוצה לבשר לכם, לא מתים. ואנשים לא מבינים את זה. בתוך הרגשה של בן אדם, הוא אף פעם לא מבין. מה, אני אמות יום אחד? מה, אני פתאום יהיה כלום? איך? בשביל זה אף אחד לא מאמין שהוא ימות. אף אחד לא מאמין שהוא ימות. אף אחד. מה, אני אהיה אוויר? לי זה לא יקרה. כולם ימותו, אני שפה, אני המציל. לי זה לא יקרה. אני פה אח שלי.
פה יושב כי הבטיח. אומר הזוהר הקדוש, אז איליניש באלמה, הולך אדם בעולם, וחשיב דדילהו, הוא חושב שהעולם שלו, והוא יטיב בלדרי דרים, הוא יושב פה דורי דורות. אח שלי, תדע, כולם מות, אני נשאר. בא דוד המלך בתהילים, וצועק ואומר, מגבר יחיה ולא יראה מוות. איפה זה? יש אחד כזה? אין. כולם מתים בסוף. גם אדם הראשון שחי 930, ומתושלח שחי 999, ששבר את כל השיאים, מת בסוף. אז מה? אז מתים בסוף. מי מת? הגוף מת. בהנשמה תשוב אל האלוקים אשר נתנה. ואתה ואני, האני שלך, אתה שבך, האני שבך, זה לא הגוף, זה לא היד, וזה לא הבטן. כשאתה אומר אני, למי אתה מתכוון? לאוזן? זה אני? לא. רגע, אף זה אני? גם לא. זה? גם לא. איפה? איפה זה האני בדיוק? תצביע לי על האני שלך. אחד יסביר לך על הבטן, כי הוא צריך לאכול. ספר לי מי זה אני. זה לא הגוף. הנשמה שנמצאת בתוכך שהיא המחיה את הגוף, כמו, חזרנו אומרים, כמו שהקדוש ברוך הוא הנשמה שבבריאה, הוא מחיה את כל הבריאה, ככה גוף מחיה, ככה נשמה מחיה את הגוף. זאת אומרת, רבותיי, שהעולם שלנו הוא מורכב משני חלקים, גוף ונשמה. הנשמה מחיה את הגוף. היא מחזיקה אותו חי. כל חיות שיש בגוף זה בהנשמה בה. שהגוף מת, והגיע לתכליתו, הוא סיים את התפקיד שלו, הוא נכנס לאדמה, הוא חוזר אל החומר. הוא חוזר חזרה להיות חול. איך כתוב שם? מאפר באת ולאפר תשוב. הנשמה תשוב אל האלוקים אשר נתנה. שב אל בית אביה כי נעוריה. מתי יש המשך לסרט? עולים למעלה. עולים למעלה ומגיעים רבותיי לתכלית הנרצית. האדם לא נברא עבור מצבו בעולם הזה, אלא עבור מצבו בעולם הבא. ורבותיי, שכאלה חושבים שהעולם הבא זה שם. אומר בעל הסולם, לא, עולם הבא זה עולם הבא. גם בעולם הזה יש צדיקים שירשו את עולמם בחיי, מה שנקרא עולמך תראה בחייך. הוא כאן בחיים חיותו מרגיש את השלווה והעונג כמו הצדיקים הגדולים שלא רצו לעזוב את העולם הזה כדי לקיים עוד מצווה אחת. מסופר על הגאון מווילנה, שאנחנו דיברנו עליו הרבה. כמה שדיברנו הרבה זה אפילו לא פסיק. הגאון מווילנה לפני שנפטר לבית עולמו, הוא היה מתמיד עצום, סיפרתי לכם שבוע שעבר. אז לפני פטירתו לבית עולמו החזיק בציציות והיה בוכה. בוכה, מחזיק בציציות. אמרו לו תלמידיו, רבנו, אתה בוכה, מה אתה בוכה? מה אתה בוכה? אתה חביבי, הולך לגן עדן כמו טיל. מה, אין דברים כאלה. אמר להם, אתם צודקים, אבל עדיין אני בוכה. אמרו, על מה אתה בוכה? אמר להם, אתם רואים את הציצית הזאת? תסתכלו. אני יכול לקיים רצון השם כל עוד אני חי. כמה עולה הציצית בעולם הזה? 40, 50, 100 שקלים, כמה? תראו כמה ב-100 שקל בשטויות אני יכול לקנות פה מצוות. אמר להם, עוד רגע, הוא הולך לעולם שכבר זה שער הגמול, מה שנקרא, זה כבר לקבל. אנחנו נתגעגע שם לעוד מצווה. רבותיי, במתים חופשי, כיוון שמת האדם נעשה חופשי מן המצוות. וחז"ל אומרים שהקנאה שהמתים מקנאים בחיים היא קנאה גדולה ועצומה. על זה נאמר, כי עזה כמוות אהבה קשה כשאול קנאה. שאול זה גיהנום, מי שלא יודע. כמו שהגיהנום הוא קשה לאדם להיות בתוכו, כך למת זה כמו גיהנום לראות בן אדם מקיים מצווה. בשביל זה כתוב בשולחן ערוך. זה גמרא מסכת ברכות, כך גמרא מספרת על רבי יוחנן ורבי רבי יונתן ורבי יוחנן שהולכים בבית הגברות, והיה הציצית, התחלתה, התחלתה דרבי יונתן, הייתה נגררת על הקברים. אמר לו, דליה, תקביע אותם, שלא המתים יגידו לנו מחר באים אצלנו והיום מבזים אותנו. זאת אומרת, אתם צוחקים עליהם. אומר השולחן ערוך, גמרא מסכת ברכות, וכאן צריך לשולחן ערוך אחד לאחד. לא ייכנס אדם לבית הקברות בציצית שבבגדו, בתפילין שבזרועו, בתפילין שבראשו, ולא ייכנס בספר תורה שבחיקו. למה? כי מי שעושה את זה נקרא לועג לרש חרף עושהו. המת נקרא רש. אתם יודעים מה זה רש? עני. למה הוא עני? כי הוא רש מן המצוות. הוא לא יכול לקיים מצוות יותר. ואתה כביכול כאילו לועג לו. מה אתה עושה? הולך בבוא מציציות בחוץ, עם ספר ולומד. מה אתה אומר לו? אתה מת, לא יכול לקיים מצוות, אני חי, עושה מצוות. והקינה הזאת, אתה מת, לא יכול לסבול אותה. ומי שעושה את זה, כאילו מחרף חס ושלום כלפי מעלה, את הקדוש ברוך הוא. לועג לרש, חרף עושה הוא. זה איסור חמור. לכן תמיד שאדם הולך בגברות, צריך להכניס את הציות בפנים. אנשים שולחים ציות בחוץ. אנחנו ספרדים, גם ככה הולכים ציות בפנים. אבל נגיד, אדם בא עם התפילה עם טלית על גביו,
אתה נכנס ככה לבית העלמין, השתגעת? תפילין? מוי ואבוי, זה דבר שאסור. לקרוא בבית העלמין תהילים, מותר או אסור? לא יגל הרש חרף אסור, בא מרן הרב עובדיה ודיונים שלמים, איך מותר לקרות משניות בבית העלמין? עושים השכרה, באים לשם ליד הציון וקוראים משניות ותהילים, מי יתיר? לא יגל הרש. הקרב אומר זה מותר, למה? כי אני לא באתי ללעוג לרש אדרבה, אני לומד לילול נשמתו, אז זה זכות לנפטר, אז אין פה לועג לרש, כי אדרבה זה בשבילו. אבל אם אדם סתם יעמוד שם וילמד, איסור. אסור לעשות דבר כזה. ועוד כתבו, ראיתי בספרים, שמי שנמצא שם אפילו בשביל אותו נפטר, חושב שאפילו הרב עובדיה הביא את זה, יש שם הרי עוד קברים מסביב, מה איתם? הוא אומר, תגיד, אני לומד את התהילים הזה, את המשניות הלא נשמת פלוני התמון פה, וכל המתים שנמצאים פה. ואז אין לך בעיה עם אף אחד. אז האדם רבותיי נולד כאן בעולם הזה כדי לסגל תורה ומצוות לבוא איתם לעולם הבא. אבל לפני העולם הבא זה יש כאן העולם הזה גם רבותיי. אתה יודע בשביל מה אתה חי רבותיי, אדם שאין לו תורה לא יודע בשביל מה הוא חי, וחושב שאין איסורים יותר גדולים מזה. ותדעו לכם רבותיי, בשביל זה אנשים מתאבדים. למה? מה סיפרו להם? בשביל מה חיים? תעשה קריירה, תעשה כסף. תעשה, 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 נוח שלי, ומה אחרי זה? רמת ההתאבדויות הגבוהה ביותר בעולם רבותיי זה בקרב אנשים הכי עשירים. אתם יודעים למה? כי הוא כבר הגיע לכל ואין לו כבר למה לחשוף. מה, לא? אין לו מה לעשות פה. הוא רוצה למות. הוא לא מבין מה הוא עושה פה. וילה יש לי, זה יש לי, מסוק יש לו, מטוס פרטי יש לו. קנה כבר גם אפילו חלקה בחלל. שכאלה קונים על הירח, היום קונים שטחים בירח. אולי יום אחד תעלה, מי יודע. תקנה חלק לעולם הבא, אבל הוא קונה חלק בירח, הוא קונה. אתם מבינים על מה אני מדבר? אז אין לו תכלית לחיים, אז בשביל מה הוא חי? אתם כמה ילדים צעירים שהשכל שלהם נתפס ומתחילים להבין, הם לא מוצאים משמעות לחיים, אז הם נהיים נרקומנים? הם נהיים שתיינים? הם נהיים מטורפים, או שמתאבדים. אין לו בשביל מה. הוא לא יודע מה אתה רוצה ממנו. זה תכלית, תגיד לי. כולם רבים פה, כולם רוצים לאכול אחד את השני. רבותיי, אם יש מצב של שופטים ושוטרים, תיתן, זה רק לך, זה רק בשבילך. תדע לך, זה טובתך הכי גדולה בעולם, כשאם אתה תעצור, אל תפחד משאלות. רבותיי, מי שישים לב הדת שלנו, התורה שלנו, כולה בנויה על שאלות. כל התלמוד הבבלי והירושלמי והשולחן ערוך בהלכות, הכל בנוי על שאלות. שואל רב עקיבא איגר, מקשה הקצות החושן, כל בנוי ככה. פום, הוא מביא פיצוץ תשובה, זה מקשה על הכותירות שלו, זה ליל הסדר, כולו בנוי על ארבע קושיות, ותשאל שאלות ותפתח לילד פתח שישאל עוד שאלות. למה? אנחנו צריכים לגרות את הילד אדרבה לשאול שאלות. כי התורה שלנו פתוחה. והתורה רוצה לתת לך משמעות לחיים. תשאל בני ונען, אני רוצה שאתה תשאל. אני רוצה שאתה תשאל, אני רוצה לגרות לך את החוש הזה שמגרה לך את המוח. אני רוצה לדעת, המוח משווע למידע, אני רוצה לדעת למה ככה ולמה ככה. מה אתה תקבל את התשובות? יהיה לך שלווה, כי אין שמחה כאתרת הספקות. ואין דבר יותר נורא מלחיות בספק. אתם יודעים מה זה נקרא לחיות בספק? יש בתורה דבר שנקרא עינוי הדין. אסור לעשות עינוי הדין. בן אדם עכשיו בכלב והוא לא יודע אם הוא חייב מיטה או לא חייב מיטה. הוא יושב שם, הוא סובל הכי הרבה. הוא סובל הכי הרבה. הוא לא יודע מה הולך איתו, צריכים לדון אותו צ'יק צ'ק. וגם אם הוא כבר חייב מיטה צריך להוציא את הדין מהר. למה כל רגע שעובר הוא סובל. הוא כל הזמן מפחד שיהרגו אותו. הוא סובל, תהרוג אותו כבר. חלאס, מגיע לו מיטה, תהרוג אותו. זה נקרא עינוי הדין. אין יותר גרוע מההרגשה הזאת של הקרסון, של הספק. מתי זה יגיע? מתי ירגו אותו? אימאלה, אימאלה. הפחד יותר גרוע מהאמת, מהמציאות. הרבה יותר. אמרתי לכם, הפחד יותר גרוע מהמציאות, ואני יכול להוכיח לכם את זה בפשטות. הוכחתי לכם את זה כבר הרבה פעמים במציאות הזאת, אבל אני אעשה את זה עוד פעם. מי סובל יותר? אתם יודעים, אחד הדברים שאנשים הכי מפחדים הם מהחיים זה רופא שיניים. מי סובל יותר אצל הרופא שיניים? זה שיושב בפנים על הכיסא, שיושב בחוץ וממתין לתור שלו. והוא שומע את הזזז. זה שבחוץ מדומיין, דמיון, אין לו סוף. בוא, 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 איתך זה קודח, עולה למוח, מוציא חתך מהמוח. זה שיושב בפנים,
וואלה כזה, בסדר, לא כצעקתה, אמרו לי, בסדר, ורדו מכל, מרגיש כמו צחצוח שיניים, קצת מסיבי, לא יותר. אבל זה שבחוץ חי בדמיונות, מתי אין יותר גרוע מלחיות בבלבול, תדעו לכם, בן אדם מבולבל, בן אדם שלא יודע מה מצפה לו בדרך, זה האדם הכי מסכן שיש בעולם, הכי אומלל. אדם שיושב בחוץ לקבל מרופא תשובות לבדיקות שעשו לו בר מינן, אין יותר אומלל ממנו. אבל אתם לא, שלא תדעו בחיים שלכם איזה מחשבות עוברות לו בראש, איזה בלבולים. וואו! חוסר ודאות, זה הדבר הכי נורא שיכול להיות. אבל אני רוצה לומר לכם, Welcome למועדון החיים. Welcome to the club. מועדון החיים, מועדון המבולבלים. אבל 98 ואם לא 99 ואם לא 100% מבני העולם, חוץ מאלה שעוסקים בתורה, אין להם שום זהות עצמית. הוא לא יודע למה הוא חי. הוא מפחד לשאול את השאלה הזאת. כשהשאלה הזאת עולה, כל גופו רועד. כל גופו רועד. הוא לא יודע מה הוא רוצה מעצמו. אבל אדם שעוסק בתורה, אדם שעוסק בתורה, אדם שעוסק במצוות, אדם שמתפלל, אדם שיש לו קשר רציף וישיר עם מי שאמר והיה העולם, הוא קיים, הוא שמו קיים, וחיסון נכון, ומלכותו ואמונתו לעד קיים, את דבריו חיים וקיימים ונאמנים לעד ולעולמי עולמים. אני יודע שכל דברי התורה אמת, ואני יודע שיש המשך לעולם הזה, ואני יודע שפה זה היום לעשותם ומחר לקבל שכרם, ואני יודע שבאמת אם נסתכל על העולם הזה, לא היה שווה לחיות. אתה צודק, מבחינה זאת לא שווה לחיות. אם זה היה בשביל העולם הזה, לא שווה לחיות. כשאתה מבין שיש תכלית אחרת לגמרי, אתה מבין שיש עושר בעולם הזה שהוא לא קשור לכסף. כסף לא יכול לתת עושר, עושר באלף, אני מתכוון, לא על עושר, עושר, שמחה, מילוי, כסף לא יכול לתת, רבותיי, זה דמיונות. שיהיה לי וילה, אני אהיה שמח. מתי ראיתם מישהו עם וילה שמח? אני ראיתי אותו עוד יותר עצוב. מתי ראיתם מישהו, וואלה, יהיה לי את האוטו, אז אני אהיה מאושר? אשראי וטוב לי, ישראל קארט. לא ראיתי אותו. אנשים תמיד חושבים ששם יהיו מאושרים, שם תהיה קבורתם, ככה נאמר במעמד הר סיני. אתם יודעים איפה הקבורה של האדם? שם. מתי לך טוב? שם. זה הקבורה שלך, אח שלי. אין שם. התורה אומרת שם אנחנו צריכים היום. הרי אנחנו נוצאים לפניכם היום. הכל היום, הכל כאן. שב, תלמד, תהנה. שב, שמור שבת, תהנה. תניח תפילין, שמור מצוות, תרגיש מילוי, תרגיש סיפוק, תרגיש עושר. אחד הדברים שהכי מצבנים בני האדם שלא שומרים תורה מצוות לראות את החרדים, איך הוא נראה כזה מחרבט והוא שמח? בוא נתראה איך הוא נראה. למה אתה חושב שצריך לראות מיליון דולר בשביל להיות שמח? אח שלי, זה בדיוק הפוך. מי שנראה מיליון דולר הוא עצוב. אתם יודעים, פעם מישהו בא לחפץ חיים, אמרו רבי, אני בדיכאון, אני לא יכול, אני לא יכול לעשות, עזור לי. מה לא חפץ חיים? תשמע, אדוני, אני שמעתי שהיום יש פה איזה ליצן, אולי זה ישמח אותך, זה בריאות בשבילך, לך תראה אותו. אומר לו, כבוד הרב, אני לא יכול ללכת לשם עולם. אומר לו, אני הליצן. הוא ישמח אותם. הוא הולך לשמח אחרים ובעצמו. הגשש החיוור, זוכרים אותם? לא יודע, נשאר להם רק אחד נראה לי. כולם נפטרו כבר. הם אמרו שאם ש"ס תעלה, הם יעזבו את הארץ. אמרתי להם, אני מוכן לקנות להם כרטיס אז. שטויות. אנחנו עוזבים את הצבא כי פסקת ההתגברות, מה אתם מבלבלים את השכל? רבותיי, לא יודע אם זה נכון, מישהו אמר לי שמלא רופאים עוזבים עכשיו את הרפואה ונוסעים לפורטוגל, עוזבים את הארץ בגלל הרפורמה. קודם כל אני לא מבין מה היה ברפורמה, עוד לא קרה כלום, וגם לא יקרה כלום, כאילו מה ישתנה העולם? מה מחר לא הולך לך חלב לשים בנס, כאילו אדוני, מה יהיה מחר בבוקר? לא יודע איזה משוגע, מה יש לך עסק עם בתי משפט? מה אתה גנב? ממה אתה מפחד? לא הבנתי. מה הסיפור? לא הבנתי, כאילו מה הקטע? וגם, אני רוצה לומר לכם יותר מזה, מישהו אמר לי, הרב, קטסטרופה, טייסים עוזבים את הארץ ורופאים. אמרתי לו, הלוואי שיעזבו. יודעים למה? רופא שמסוגל לעזוב את החולים בגלל נגיעות אישיות, לא הייתי רוצה שיתפל בי בחיים, זה רוצח. אני לא סומך על אחד כזה. רופא שמסוגל להפקיר חולים! רבותיי, מי ששוכח את השיר של יורם גאון, של הפצוע, אתם זוכרים? של החובש? הבלד על החובש, היו קוראים לזה. זוכר את זה מאז יהודי ילד, ואז הוציאו חוק שאסור להשמיע את זה, כי היו אמהות ומשפחות שהיו קשורים לסיפור הזה ובחו. מישהו יודע מה היה בסיפור הזה? שמעת איך היה מתנהל צבא. רבותיי, החובש הזה מסר את חייו והציל את הפצוע והוא נהרג.
אתם זוכרים באיזה מלחמה זה? מלחמת לבנון השנייה? על אותו אחד ששכב על הרימון והציל את כל החבר'ה בתוך מלבנון השנייה, נכון? זה היה בחור רועי קליין, עליו השלום, כן? פה אתה רואה, בואי נה, אתה רואה לוחם, פייטר! מה אתה? אני עוזב את הארץ, לא עלה על מטוס. אח שלי, אני תגיד לך את האמת, אם אני הייתי ראש ממשלה, היה לי כוח בממשלה, היה לי כוח בביטחון, הייתי לא מרשה לך לעלות גם על המטוס של הפארק הלאומי, לא הייתי מרשה לך לעלות על זה. בחיים לא הייתי צריך לאישור לעלות. אתה פושע. אחד כמוך לא ראוי להיות בצבא. זה רמטכ"לים? זה אלופים? מפלאפלים? הייתי שם להם למעלה גם חומוס וקטשופ. זה קדחת. אז תגיד שמישהו יגיד לי שאני טועה, אולי אני משוגע, אני לא יודע, אבל אני יודע מה הקשר עכשיו? אתה מפקיר את המדינה שלך כולם מול האויבים, בשביל מה? בשביל הרפורמה? אח שלי, אם יבוא האויב, הוא ייקח גם את הבגץ איתו. אתה לא דואג לבגץ? אולי האויב יבוא, יוריד את הבניין של הבגץ, יחד עם כל השופטים, החברים שלך. איך אתה עוזב אותם? כי הוא לא אכפת לו גם מהם. רבותיי, בואו אני אספר לכם מה בכל הסיפור הזה. מי שאין לו תורה ואין לו יראת שמיים, אין לו ערכים, שתבינו. מספרים לנו על ערכים, ערכי בית המשפט העליון, קדחת. שטויות, רבותיי, אין לאף אחד ערכים. תפסיקו להאמין בשטויות האלה, זה יכול להוציא אותי מדעתי, אני יכול להתערב בדעת. משטויות של אנשים, אף אחד פה לא עוצר. רבותיי, ברחוב אין דבר כזה חשיבה. אנשים הפסיקו לחשוב. כמה זה אחד ועוד אחד, אחי? שתי. מחשב. שש כפול שש? הגזמת, מאיפה אני יודע? אחד ועוד אחד, אני צריך מחשבון. 36. יאו, אני אף פעם לא שמתי לב. 36. אלא, המחשב הזה חכם, אני אומר לך, אין דברים כאלה. מי שהיה ילד אצלנו, כשהיינו ילדים ולא ידע את לוח הכפל ואלפי, היו מוצאים לו את האוזניים. על כל מחברת חשבון, מי שזוכר את לוח הכפל מאחורה. כל מחברת. על המעטיפות של המחברת, היה לוח הכפל. מי לא ידע מה זה 6 כפול 6, 5 כפול 5, 7 כפול 4, מי לא? בגלל, מה אתה עושה בספר? היום רבותיי, שאל ילד, כמה זה 7 כפול 7? תגיד, מה אני מתאים, אני מתיקאי? מה אני? מה אתה שואל אותי שאלות כאלה מסובכות? שאל שאלות פשוטות. הם עושים בגרות, אתם מבינים? זה, תגידו לי רבותיי, אני לא מבין איפה אני אוחז בכלל. צועקים עלינו, אנחנו ואנחנו ואנחנו ואנחנו. בוא תראה ילד בתלמוד תורה בגיל 4 יודע לקרוא. בוא תראה ילד בספר חילוני בגיל 12. לא יודע. זה תציר שלהם, לא שלי. ילדים לא יודעים לקרוא, לא יודעים חשבון, לא יודעים כלום. איך הוא ידע? איפה המוח שלו שטוף כל היום? במה הוא עסוק? מעניין אותו מה, בספר? אז כשאין לחיים שלך תחליט, אח שלי, אתה יכול למכור כל דבר בעבור נזיד עדשים. את הדברים הכי יקרים אתה תמכור. אבל כל הפרות הקדושות נשחטו כבר. אין פרות קדושות. אפשר להאמין במערכת המשפט בכלל מזמן. לא יאומן כי יסופר. אתם יודעים, פעם מישהו אמר שרואים קרח, שיסתפר, אומרים לא יאומן כי יסופר. לא יאומן שהוא יסתפר. יש לו קרחת, מה יסתפר? אתה רואה, אחי, הסתפרתי. לא יאומן כי יסופר. מה יסתפר? אתה תמיד היה לך חלק. אנשים אומרים, לקחו לנו את השכל. לא לקחו לכם כלום, אף פעם לא היה לכם. מתי היה לכם שכל? אדם שלא חושב בעצמו ונשען על הכלל והולך בתנועת הזרם, כולם, אז אני! אתה חמור אח שלי. תעצור שנייה, את מרוץ החיים, ותתחיל לחשוב. מה, בגלל שכולם עושים, גם אתה עושה? כולם מהפגנה, גם אני מפגין. על מה אתה מפגין? לא משנה. מפגין. אני מפגין, כמו כולם. אני אומר, אתה מפגין? לא משנה, מפגינים, מה זה משנה? אתה מפגין, מה מפגין זה, מפגין זה. אין לך שכל. תשתמש בשכל שלך, לא בשכל של בני האדם. לכן רבותיי, אני אומר, כשיש שופטים ושוטרים, תהיה לך, תיתן לך, תדע לך זה, תיתן לך, זה עשית לעצמך את הטובה הכי גדולה על האדמות. ושפטו את העם משפט צדק. רבותיי, תדעו לכם, ברגע כזה אדם מגיע למשפט צדק. אם אדם מגיע באמת לתכלית חקירה בתוך התורה, הוא מגיע למשפט צדק והוא מבין מה זה משפטי אדוני אמת, צדקו יחדיו, אנחנו עמדים מזהב ומפז רב ומתוקים מדבש ונופת צופים. איזה עולם, איזה יופי. לא רק שזה מסודר, זה הכי מסודר בעולם, איזה יופי, איזה תכלית. בכלל, אדם שזוכה ללמוד קצת לעומק בתורה, ולראות בפנים לעומק, ממש לצלול בפנים במים אדירים, קצת להבין מה קורה בקבלה, אתה פותח, השמיים יפתחו ויראה מראות אלוקים, אתה אומר, ריבונו של עולם. איך אומר הזוהר הקדוש? אתם יודעים, רב שמעון ברוך הוא מסתכל על אנשים ואומר, בואי נה, בני האדם בעולם הזה הם כמו בהמות.
הוא אומר, כמה טיפשים הם בני האדם שלא עוסקים בתורה, הם לא יודעים כלום מהחיים שלהם. הם לא מבינים. הוא אומר, אני רואה הכל. הכל פתוח לפניי, נהירים לו שבילין דרכי, השבילי העולם הבא, כל תכלית ומטרת העולם, הכל כל כך זוהר לו. הוא רואה אותנו כעברים. אתם לא רואים, אתם עוורים. אז אתה לא מבין כלום. אז יש לך שאלות. אוקיי, יש לך שאלה. בוא אני אענה לך על השאלה שלך. אבל יש כאלה שהוא שואל שאלה לא בשביל לקבל תשובה. הוא שואל שאלה בשביל לשאול. אם ענית לו, קלקלת לו, הרסת לו את הכל. הוא רוצה להישאר עם שאלה. הוא לא רוצה תשובה. מה אתה עונה לי? הוא שואל אותך שאלה, אתה עונה לו תשובה. מה אתה עונה לי? הוא שאל את השאלה. מה אתה עונה לי? טוב, רפואה שלמה, רפואת השפעת הגוף, בתוך שער כל חולי ישראל, לא יודע אם בשבילך יועיל רפואה אפילו. זה אחד שלא רוצה רפואה, הרי הרפואה זה התשובה. אם יש שאלה, מה זה שאלה? זה מלשון משאלה. למה קוראים לשאלה שאלה? יש לי משאלה. מה המשאלה שלי? לדעת. הצורך של האדם לדעת הוא צורך גדול. תראו, שבעים אתה סקרן לדעת איזה משהו מאוד מאוד כואב לך, אתה רוצה לדעת מה, נו, מה נהיה? זה משאלה. תראו בגמרא, בלשון ארמית. איבעיה להו, מי שלמד פעם גמרא, מה זה איבעיה להו? איבעיה להו, הייתה שאלה לבני הישיבה. אבל מה באמת המילה איבעיה? נצרך. איבעיה, בעיה, צריך. איבעיה, נצרך. להו, להם. היה צריך להם. מה זה? אני צריך את זה. חסר לי! וואה, זה טוב. זה טוב. זה מצוין. אני רוצה לדעת. המוח משווע למידע. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם כשהוא נולד בלי שכל, לא מבין כלום. לאט לאט הוא קונה מידע. כפית, כוס, מים, נאו, אאו אאו. כן? אוי טוב, איזה יופי. הוא מתחיל לדבר הצפלון הזה. מתחיל לקלוט העניינים. אבל הוא לא מבין כלום. איש, הוא שם את היד בפנים. הוא אבל. חרש, שוטה וקטן, חשו, כל השלושה האלה זה אותו חבילה. זה שלושה אהבלים. חרש, זה חרש אילם, אין לו דעת. שוטה, זה בן אדם שוטה וגם קטן. שלושתם באותה קטגוריה. השולח את הבערה ביד חרש, שוטה וקטן, זה שלושתם, זה יחידה אחת. אין לו שכל. איך קונים שכל? לאט לאט, לאט לאט, החיים הם בית ספר. עוד קצת, ועוד קצת, ועוד קצת. אבל יש כאלה שנשארים כל החיים עם כיתה א'. נשארו ברמת גן, רמה של גן. כל החיים הם ילדים קטנים. תעצור רגע. אתה לא רוצה לגדול, תגיד לי. כל הזמן תשמע, זה דבר. כל הזמן, אותו שטויות, אותו בלבולי במוח. תעצור, תתבונן, תחשוב, תגיע באמת לדברים הרבה יותר גבוהים, ותגיע באמת לתכלית של החיים שלך, משמעות החיים. אבל אתה אדם שלומד תורה, אשרי מי שעמלו בתורה. אשרי אותו אדם שמגיע באמת לתכלית הנרצית ויודע למה אני חי ושמח שנולד לו בן. אתם יודעים? אחד הספרים, כמדומני שבספר שבט מוסר הוא שואל שאלה. הוא אומר, תגיד לי, מה זה הסיפור הזה שבן אדם בר מינן אבא שלו מת או מישהו נפטר? הוא אומר, קדיש התגדל והתקדש שמר אבא. מה קשור עכשיו התגדל והתקדש שמר אבא לזה שאבא שלך מת? מה? מוזכר שם המילה מת בקדיש? חס ושלום. התגדל, אני אסביר את זה בעברית, התגדל והתקדש שמו הגדול בעולם שברא כרצונו, וימליך את מלכותו, ויצמיח את הישועה, ויקרב את המשיח. בחייכון, בחיים שלכם, בימים שלכם, בחיי כל בית ישראל, בערלה ובזמן קריב, כי במהירות אמרו אמן, יש מרבה מברך לעולם, שמו גדול מברך לעולם, ולעלמי עלמיה יתברך, וישתבח. מישהו שמע פה מת? מישהו שמע פה אבא? גם לא. ילד, אמא, אחות, אח, בית גברות, אין פה כלום. אז מה זה קשור למתים? שאלה. תשובה הוא עונה. למה כשילד נולד אתה שמח? מה השמחה? נולד עוד חייל לקדוש ברוך הוא בעולם. יש עוד מישהו שישבח את הקדוש ברוך הוא ויעבוד אותו. כמה אני שמח. עוד אחד נוסף שיקדש שמו של הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, ומעידך תבין, כשמישהו נפטר, נהיה חסר בעולם מישהו שעבד את השם, ולכן אני מתפלל שיתגדל ויתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא על ידי מישהו אחר שישלים את המשימה של אותו אחד שהלך מכאן. אתם מבינים? יש משמעות לחיים. צדיק עבד לדורו עבד, מבינים מה זה צדיק? מה הוא פעל? איזה... מה הוא עשה? הוא למד תורה. הוא זיכה את הרבים. הוא זיכה את בני דורו. הוא שמר את המצוות. הוא היה ידע להתנהג בן אדם לחברו. הוא ידע לעשות מעשי חסד.
הוא היה איש גדול, מורם מעם, ידע להוציא מבפנים לחוץ. וואו, היה לו משמעות לחיים. רבותיי, שימו לב, כיף לקבל, כיף לקבל, אבל זה מסויג מאוד. באדם מקבל מרגיש בושה, נכון? נעמה דקיסופה. תגידו לי, לתת, שהצלחת פעם לתת למישהו, באמת איזו הרגשה הייתה לך שנתת למישהו משהו והוא לא היה למשל לא אכל יומיים ונתת לו לאכול, מה הייתה הרגשה שלך? הצלחת להציל מישהו ממוות, ספר לי מה הרגשה שלך. אחרי זה, זה מילוי אינסופי. למאיפה זה בא? אומר בעל הסולם, זה אנחנו דומים למי שאמר והיה העולם. השורש, הגזע, הענף דומה לשורש שלו, אומר בעל הסולם. אתה דומה לשורש שלך. בשורש שלך יש רק לתת. בעולם לא מקבל מאף אחד כלום, כי אף אחד לא יכול לתת לו כלום. לכן אומר בעל הסולם, כשאתה מקבל ממישהו משהו, זה עושה לך הרגשה לא נוחה. כי כשאתה לא מקבל מאף אחד. וכשאתה נותן, אתה מאוד נהנה. וואו, זה הרגשה נפלאה. למה? כי את זה יש בשורש שלך, את הנתינה הזאת. תראו לעצמכם, רבותיי, אדם שזוכה באמת להגיע לדרגות האלה, שנוח לו בנתינה, נוח לו בעשייה, שמח בכל מעשה שהוא עושה. וואו, אשרה ואשרי חלקו. רבותיי, לעמוד על חידת החיים, על סוד החיים, ולהגיע באמת ולדעת, ולבקר, אתה רוצה להגיע לזה, לביקורת הזאת, זה רק בהיכלו. המקום היחידי בעולם, שיוכלו לתת לך תשובה, זה כותלי בית המדרש שיוכיחו. מי שיכול להוכיח אותך על החיים שלך, זה כותלי בית המדרש. כנס פנימה אח שלי, ותתבונן על החיים שלך, ותדע שאלול זה חודש. זו לא שנה שלמה, אבל זה שהחודש יכול להשפיע לך בשכל שלך על שנה שלמה. שאתה תתחיל להתבונן, כי חיית עד היום בלי התבוננות. עד היום הלכנו עם נעיניים סגורות, בואו נפתח אותה. בואו נתבונן. בואו נראה, שמיים יפתחו ויראה מראות אלוהים. בואו נראה למה אני חי, בואו נראה מה מטרת החיים, בואו נראה מה אני מניק לבן שלי, לבת שלי, למה הבאתי אותם לכאן. אני אשמח והם ישמחו, ובורא עולם ישמח בכולנו, שנזכה באמת בקרוב לגאולה שלמה. אמן ואמן, חזקו ואמצו. רבותיי, אני עוד פעם חוזר ואומר לכולם שיש מעלה גדולה מאוד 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 בספר הזה שקוראים לו תומר דבורה, רמק קדוש, ספר מופלא, בפרט עכשיו בימים הללו, שמרן כותב בשולחן ערוך יום הכיפורים, שאין יום הכיפורים מכפר על עבירות שבן אדם מחבר עד שירים ויחצנו. יש לכם פה את הספר תומר דבורה, ללמוד מהקדוש ברוך הוא את המידות הנפלאות, איך להיות בן אדם לחברו. כל ה-13 מידות ללמוד, ויש פה פיור נפלא, שכתב רבי שמואל, השם ישמור אותו, נפלא ביותר, וברוך השם רבותיי, הרבה אנשים אמרו לי, הרב, זה ממש עונג לקרוא את זה, וזה דבר גדול.